תודו שהתגעגעתם אליי. היי, זאת אני. בשביל התסרוקת שעומדת שם לידי, אני צריכה 3 דברים. 1, סיכות מומלצות שלי. 2, גומיות סטרצ'יות חזקות. 3, קליפס שיעזור לנו במהלך התסרוקת. אני מתחילה את התסרוקת בקוקו בקודקוד. האמת זה נורא פשוט לעשות את זה, החלטתי את החלק הראשון לעשות לכם בהילוך איתי כדי שתבינו בדיוק מה אני עושה שם. קחי את החלק של הקודקוד ועשיתי קוקו, זה הכל. אני לוקחת את הקליפס ומרימה את הקוקו כדי שהוא לא יפריע לי להמשיך הלאה, ועוברת לקוקו מספר 2. אני משאירה רווחים לא כל כך סימטריים בין קוקו לקוקו, אתם תראו אחר כך בהמשך, כי זה לא קריטי, אחר כך אנחנו נשחרר את הכל. כשסיימתי את הקוקו השני, גם אותו הרמתי למעלה והתחלתי את השלישי. כשאני מסיימת את הקוקו השלישי, אני אפתח את הקליפס. אני לוקחת את הקוקו הראשון, מחלקת אותו ל2, את הקוקו האמצעי למעלה, ומחברת את הקוקו הראשון שמחולק ל2 לקוקו השלישי. מקווה שזה מספיק מובן, ועוברת הלאה. עכשיו, הקוקו השני שהיה למעלה, אני פתחת אותו ל2 ומחברת לרביעי בגומייה. הבנתם את הרעיון, וככה אני ממשיכה הלאה, עד שאני מגיעה לסוף השיער. תכף תראו את הגומייה האחרונה. עכשיו שסיימתי את האחרון, וחיברתי את הקוקו הקודם לאחרון, נותרו לי בעצם 2 גומיות, 1 ו2, כמו שאתם רואים. אז אני פשוט עוטפת קוקו אחד בקוקו השני. במקום לחבר לגומייה השלישית כמו שעשינו למעלה, אז הפעם זה פשוט 2 שאני מחלקת. 1 אני מחלקת ל2 חלקים וסוגרת מאחורי הקוקו השני שנשאר, וככה הלאה עד למטה. את הגומיה האחרונה אני תופסת את 2 הקוקואים ביחד, ועכשיו אני מתחילה לשחרר. כדי לשחרר את הלבבות האלה בצורה הנכונה, אני תופסת את הגומייה עצמה, ואז משחררת. אם לא תחזיקו את הגומייה נכון, הקוקו עלול להתפרק. אני מעדיפה להתחיל את השחרור של הגומיות מלמטה ללמעלה ולחזור על איפה שצריך חיזוק. אני מאמינה שבצורה הזאת זה שומר על הגומיות במקום ולא מתפרק. עכשיו את הקוקו העליון אני משחררת כדי שיהיה טיפה גובה לקדימה. פה זה על פאה, זה פחות מודגש, אבל כשאת עושה את זה על הלקוחה עצמה או שאת עושה את זה לעצמך, את תצטרכי שבאזור הקודקוד יהיה טיפה יותר נפח, ולכן נורא חשוב את החלק העליון ממש לשחרר. גם בצדדים שחררתי כדי שזה יהיה הרבה יותר רך ונעים במסגרת של הפנים. הדבר האחרון שאני עושה כדי לקשט את כל העצמה היפהפייה הזאת, זה לקחת סיכות עגולות. אני מעדיפה את הזהב, למרות שראיתם בתמונה, הרי למה התחלתי לעשות את הסרטון הזה? העליתי איזושהי תמונה של לקוחה שלי שהייתה קלה, שעשתה צמה כזאת, והיה התלהבות מטורפת, ואפילו מישהי ביקשה שאני אעשה לזה סרטון. מה שהולך היום זה הרבה יותר מתחות, עדיף מזהב. מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון. אם אהבתן, אתן מוזמנות להירשם לערוץ לסרטונים נוספים שיעלו בהמשך. ביי!